התגובה של אנשים שחזרו מהשבי, שחוזרים משבי, היא תגובה שונה לתגובה של אנשים או חיילים שנפגעו במלחמה. כי זה אירוע ארוך ומתמשך. הדבר השני שקרה זה שבלילה הם הפכו להיות מאנשים אנונימיים לאנשים מאוד ידועים שכולם מדברים עליהם. אז הדברים האלה הרבה פעמים גורמים לשבויים לחזור קודם כל בתחושות חזקות של ניתוק, כאילו אי הבנה של מה שקורה, איפה אני נמצא, ולפעמים הוא גם משפיע לא רק על רמת הדיכאון וחרדה, אלא גם על היציבות. אז הם יותר דרוכים, והם יותר נוחים להתעצבן, או פתאום יותר נוחים לשינויים במצב הרוח. המצב הרוח משתנים כאילו שמיים וארץ. אני יכולה לקום יום אחד ופול אנרגיות, ואל תתני לעצמך ליפול, ותמשיכי, ואז פתאום, בשנייה כאילו, מתפרצת לי איזושהי חוויה שאני כאילו ישר מחזירה אותי אחורה, ואני לא יכולה לעמוד בה. את לא אוכלת, את לא שותה. הגוף בפוסט טראומה. פתאום אני חווה קוצר נשימה, אני רועדת. ובא לי להיכנס למיטה ולהתחפר ולא לצאת לא לצאת. פתאום נכנסת לאיזשהו, לא יודעת איך להסביר, איזשהו דאון כזה, שאי אפשר לצאת ממנו. לפעמים אני אומרת, למה? כאילו, למה לא ירו בי בשביעי? למה אני צריכה לחוות את זה? זה קשה. חטופים שחזרו מעזה מקבלים היום מלווה צמוד, טיפול פסיכולוגי וטיפולים משלימים שממומנים על ידי ביטוח לאומי. הטיפול הוא בעיקר שיחתי ארגוני, הרבה פעמים עבודה על חשיבה והחזרת החשיבה למשהו שהוא יותר שקט ורגוע.